אחר הצהריים נפלא לכולכם. אני לא יודעת אם מי שלא מכיר, קוראים לי מאיה, ואני מנהלת קהילת ג'וניור דבס, ואנחנו מפגשים פה די הרבה פעמים, בין פעם לשבוע לפעמיים בחודש לפעם בחודש, כל פעם מיטאפ בנושא אחר, שהוא רלוונטי בעיקר לג'וניורים, אבל לא רק לג'וניורים. והפעם החלטתי בעצם להקדיש את המפגש הזה לכל מה כל מה שקשור לנושא של מדיה. חלק מזה זה בגלל שאני עצמי נתקלתי בהרבה אתגרים כשמדובר על טיפול במדיה. זה לא דבר טריוויאלי מסתבר, ובמסגרת החיפושים שלי והפרויקטים שלי באמת הגעתי לשימוש בקלאודינרי. ואז נפלתי לאוקיינוס, ובגלל שככה אני מרשה לעצמי בתור מנהלת קהילה, פשוט יצרתי קשר עם החבר'ה של קלאודינרי, שבאמת היו מאוד, מאוד שיתפו פעולה, וכאן ככה נוצר המפגש של קלאודינרי. אז היום אני תכף אעביר את רשות הדיבור לפטריק, שבאמת ייתן לנו הרצאה מעניינת בנושא. אתם מכירים את הפורמט, אפשר לשאול שאלות כמובן בצ'אט, בסוף יהיה גם זמן לשאול שאלות בכלל. אני מציעה שכולם, זאת אומרת, ישמרו על מיוט במיקרופון, שלא נפריע למפגש עצמו. וזהו, ותהנו, תשאלו הרבה שאלות, כל מה שבא לכם זה המקום, אתם יודעים שזה מקום מאוד מאוד תומך, ושיהיה לכם כיף ותהנו. אז אני מעבירה עכשיו את שלום לפטריק, ואני מעבירה את הוידאו אליך. אז שלום לכולם. רק לבדל, do we have anyone who doesn't speak Hebrew by any chance? Anyone here? My Hebrew is not great, Patrick, you remember. I remember. the question is, will you make do with Hebrew or do you need it in English? No, no, let's go with Hebrew, I'll try. Cool, cool. אז עברית it is. אז תודה לכולם שבאתם, קודם כל. רק אגיד דבר אחד, public speaking, אני מאוד אוהב לדבר בפני אנשים. הקורונה קצת פוגעת בדבר הזה, כי לא מדברים מול אנשים, מדברים מול מסכים. אני יודע שהדבר הזה מוקלט, אבל מי שלא אכפת לו, לפתוח מצלמה, לפחות נראה את האנשים לדקה, שתיים, נראה עם מי אנחנו מדברים. אני אשמח. אלן רואי, אלן אסי. דרם, אחלה חבר'ה, כיף שבאתם באמת. תנו לי רגע, אני אעשה כבר שר המסך. מגניב. אז טוב, זאת ההרצאה, בשביל זה אנחנו כאן. אז בואו נתחיל. מה שכן, אני חייב להגיד שזה מאוד בהיר לי, הלוגו והפתיחה, אז אני נלך למשהו קצת יותר אפל וקשוח. אבל כמו כל דבר טוב, צריך להתחיל עם סיפור, כי בלי סיפור טוב אין לאן להתקדם. וזה סיפור אמיתי. אז כמה מהדברים פה שונו בשביל לשמור על עמימות האנשים, אבל קודם בחשבון. אז דמיינו שאתם עובדים עבור חברה, אתם מייצרים stuffed unicorns, מה שנקרא, בובות ממולאות, ויש לכם מנהל מוצר בחברה הזאת, והמנהל מוצר אומר, וואלה, בא לי שיהיה לנו גלריה שנוכל למכור את המוצרים שלנו, שזה משהו די הגיוני סך הכל. אז הוא מכין מה שנקרא ספציפיקיישן, או ספק בקצרה. הוא אומר, אחלה, אני רוצה בבקשה שתכין לי אימג' גלרי, ותאפשר לצוות של המרקטינג להעלות תמונה, סך הכל מאוד תמים. ואתה בתור מפתח, כמובן, סופר איזי, ברליין אינקונביניאנס, 5 דקות, זה בפרודקשן, סמוך עליי. אז זה לוקח קצת יותר מ5 דקות, אבל בסופו של דבר אנחנו מגיעים לפרודקשן. וכמובן, כמו כל דבר שמפתחים, 5 דקות לתוך פרודקשן, יש לנו איזושהי בעיה. אתה רואה את הדבר הזה, או את רואה את הדבר הזה, והלקוח רואה משהו קצת אחר. וכמובן, השנה היא 2020, אז אתם משתמשים בכרום, כי זה הגיוני להשתמש בכרום. הלקוח, תאמינו לי, לא משנה באיזה מקצוע אתם, יהיה לקוח שישתמש באיזה גרסה זויה של אקספלורר, או משהו יותר גרוע מזה, ויש דברים יותר גרועים מזה. מה שמוביל לדבר הבא. טוב, אז מה קרה? אז אתם כמובן מפתחים מודרניים, אתם עובדים בשיטה אג'ילית ואג'ייל מלמד, שצריך לעשות
בדיקה למה בדיוק הייתה הבעיה. אז באמת הם יושבים, בודקים, ומסתבר שלקוח העלה, הצוות מהמרקטינג העלה תמונה מסוג WebP. אז זה בסדר אם אתם לא יודעים מה זה אומר עדיין. אז שוב, אתם עובדים אג'ילית, אז אתם עושים משהו שנקרא רטרוספקטיב, בו יושבים כל הצוות, המרקטינג, הפרודקט, המפתח, יושבים ביחד ומנסים להבין מה בדיוק קרה שם. וזה נראה בגדול ככה. המנהל מוצר אומר למפתח, תקשיב, אני לא מבין מה הבעיה, ביקשתי פייל אפלודר, ותראה מה קרה, הוא העלה קובץ ששבר את המערכת, איך יכלת לגרום לזה לקרות? והמפתח אומר, תראה, אתה ביקשת פייל אפלודר, קיבלת פייל אפלודר, הפייל עלה, עלה, הפייל הגיע לנפדפן, נגיע, כל השאר, שהמרקטינג יעלו את הקובץ הנכון, למה זה צריך להפריע לי? והמרקטינג מסתכל על שניהם ועבד די בבולבל ואומר, אני לא יודע מה אתם רוצים, אני הצלם מביא לי תמונה, העליתי אותה, מה עוד אני יכול לעשות? בשלב זה נופלת על כולם איזושהי הבנה ש, אוקיי, אין פה אף אחד בחדר שבאמת מכיר את הדבר הזה לעומק, כי כל אחד מצביע אצבע על מישהו אחר, וכולם צודקים, כלומר, הכל בסדר. אבל, ויש פה אבל קצת גדול, שמצפים מהמפתח להיות סמכות טכנית בנושא הזה בעצם. המפתח אמור להיות זה שיודע, גם אם כולם לא יודעים, המפתח זה זה שידע הכי הרבה מתוך כולם. אבל אתם אולי יכולים לשאול, אני לא אמור לקבל אבל איזה אפיון, איזה ספציפיקציה, ספק, על מה אני אמור לפתח, איך אני אמור לדעת, מה אני צריך לעשות. אז סורי, אבל יש דברים שבהם לא מקבלים ספציפיקציה, בטח לא מושלמת, וזה אחד מהנושאים האלה. אי אפשר לצפות לקבל ספציפיקציה בנושא הזה, מאותן סיבות שאי אפשר לקבל ספציפיקציה בנושאים אחרים, כמו למשל סקיורטי. מתי פעם אחרונה קיבלתם אפיון שאומר, this website needs to be secure. כן, אני מצפה שהאתר שלי יהיה מאובטח. זה ציפייה הגיונית, אבל היא אף פעם לא כתובה בשום מסמך. לא, זה לא כתוב בשורת תמחור, ולקוח מצפה שזה כמובן יעבוד ככה, ושזה לא יהיה שבור מאיזושהי סיבה. אז קצת עליי, אחלה סיפור המחמד הזה. פטריק, כמו שנאמר, תכנת 6 שנים, give or take, עובד בקלאודינרי כבר 50 שנה, שעברה מאוד מהר. חולה על קוד וכל מה שמסביבו, אפשר למצוא אותי בכל המדיות האלה מתי שתרצו, תרגישו חופשי. בוא נדבר אבל תכלס, למה אנחנו פה? כי אוקיי, היה הודעה על מיטאפ, ומיטאפ עם חינם שתמיד כיף לבוא לראות, הכל בסדר. אבל יש סיבה, והסיבה היא שבלי הסיבה הזאת לא היינו פה. 85% מהאינטרנט הוא ויזואלי. וכשאנחנו אומרים ויזואלי, אנחנו מתכוונים 85% מהביטים, מהטראפיק, מהתעבורה שעוברת באינטרנט, מהמשקל של האינטרנט, זה משהו ויזואלי, זה או וידאו או תמונה, מה שאנחנו קוראים לו מדיה. הנתון הזה הוא בעייתי והוא רק תופח, כלומר, מה שנכון להיום, כנראה שנה הבאה יותר ויותר ויותר. אנחנו צריכים לנהל את הדבר הזה איכשהו, כי זה יכול לצאת משליטה מאוד מאוד מהר. וזה משחק של איזון. מצד אחד אנחנו רוצים להציע ללקוח איכות מאוד מאוד גבוהה, ושירותים ואתרים ואפליקציות מאוד מאוד עשירים בתוכן, מלא גלריות, מלא תמונות, וידאוים אימבדד, הכל סופר מגניב, ואז הלקוח מרענן באתר שלו לא עולה, כי לוקח לזה 5 שעות לעלות במובייל. אז הצד השני של האיזון של זה, זה הגודל של האפליקציה עצמה, כמה אתם צריכים לשלם כדי לאחסן אותה ולאחסן את כל המדיה, וכמה זמן לוקח עד שהלקוח מקבל את כל הטוב הזה. עכשיו, לדברים האלה יש משמעות ישירה על מחיר ועל revenue של אתר, ועל conversion rates וכל המושגים האלה שמגיעים על המרקטינג, גודל משפיע על user experience, שמשפיע על SEO, שמשפיע על conversion rate, כלומר, אם אתם חברה מסחרית, זה מתרגם ישר לכסף, זה משוואה מאוד מאוד פשוטה. זאת לא הדאגה היחידה שלכם, יש לכם עוד דאגות בחיים, וזה מובן. אז לקחתי כמה דאגות פשוטות, כן, ראוטינג, סקיורטי, והוספתי את אימג' ווידאו, אבל מה הרעיון של הדאגות האלה? הרעיון של הדאגות האלה שהן קורות כל הזמן. כלומר, לא משנה מה אנחנו מפתחים, לא משנה איזה מוצר אנחנו נפתח, לא משנה איזה מערכת נכין, איזה אפליקציה, אנחנו נצטרך לטפל תמיד בראוטינג, נכון? מעבר בין מסכים וסטייט וכל הדברים האלה. אנחנו נצטרך תמיד להתעסק עם סקיורטי, גם אם זה לא אופיין. אנחנו לא מצפים שלקוח יכול לעלות איזה קובץ אקסקיוטיבל לשרת ולהשמיט לנו את המערכת. גם אם זה לא אופיין, אנחנו מצפים שזה לא יקרה, נכון? וכמו שאמרתי, זה לא יהיה מאופיין. כל הדברים האלה, לא ראוטינג, לא סקיורטי, וגם לא אימג' ומדיה בין ג'נרל מנג'מנט,
לא יהיה מאופיין ברמה שהייתם רוצים, כדי להגיד את זה, אוקיי, אני קבלן, אני עושה מה שכתוב. אם היינו עושים כל מה שכתוב בדברים האלה, זה לא היה נגמר טוב. Case in point, מה שנקרא, אנחנו כולנו יודעים שסקיורטי זה חשוב, כולנו עושים את המקסימום כדי שהאתרים יהיו סקיור, ועדיין האקר זה דבר קיים בתור מקצוע, שחור, לבן, איזה צד שתבחרו, זה קיים. זה אומר שאנחנו לא עושים את זה מספיק טוב. זה לא הדבר היחיד שאנחנו לא עושים מספיק טוב, מדיה מנג'מנט נופל בדיוק לאותה קטגוריה, שבו כולם יודעים תיאורטית מה צריך לעשות, אבל עדיין יש המון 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 חורים במקום לשיפור. אז עברנו על הרבה דברים עד האינטרו הזה. יש מישהו שאלות, מה שרוצה להעלות, הערות, לפני שאנחנו ממשיכים הלאה? Quiet, quiet is good. אוקיי. בוא נמשיך. אז מי אנחנו? הקלאודינרי, השם הזה נאמר פה פעם, פעמיים, שלוש. הוא היה בלוגו בהתחלה. אז קלאודינרי זה חברה שמתמחה, קשה להגיד במה היא מתמחה, להגיד את האמת. המוצר הוא סופר רחב, המוצר הוא... אני יכול לשבת פה שש שעות להסביר קצה לקצה מה המוצר עושה, אני גם לא צריך להסביר את הכל, וגם אני אפספס בטוח חלקים רחבים, כי חלק גדול מה-use case מגיעים מהיוזרים בעצם. אנחנו מספקים כלים, והיוזרים עובדים עם הכלים האלה לייצר את המוצר שלהם. אבל אם אני צריך לתמצל את זה במשפט, אנחנו מתעסקים ב-media challenges, בסקייל שקשה לדמיין. עכשיו, כשאני אומר סקייל, אני לא רק מתכוון על, אוקיי, יש לי מיליון יוזרים, לכל אחד יש תמונה, זה המון תמונות, זה בעיה אחת, זה בסדר. אבל אנחנו מדברים המון על אוטומציות. אני אביא לכם דוגמה שאני מדבר עליה בהמשך, כן, אם אני צריך להוסיף watermark לתמונה, אז מכירים את זה שתמונות, יש עליהם watermark, private, do not steal, או כל מיני דברים כאלה, שזה אחלה, אבל איך עושים את זה עכשיו לכל תמונה שכל יוזר מעלה תמיד באתר שלנו לנצח? אז ידנית לא עובד מן הסתם, צריך איזשהו סרוויס, איזשהו ליברי, מה שצריך לעשות את זה, זה Cloudinary, טיפול בכל הבעיות האלה של מדיה, ויש הרבה בעיות, ונדבר עליהן, כל האתגרים האלה, כל הקשיים האלה, בסקייל שהוא אחד אוטומטי, וגם בהיקפים מאוד מאוד גדולים. בואו נראה חלק מהאתגרים המעניינים האלה שיש לנו בעולם המדיה. אז דבר ראשון ששווה לדבר עליו, זה מה שאנחנו קוראים לו multiple deliveries. אוקיי? יש לנו תמונה של קוף נחמד, מצד שמאל זה התמונה שהיוזר העלה, זה היוזר התמונה שהיוזר רוצה לראות, הוא רוצה לראות את הקוף הזה, rectangle בצורה הזאת, ואם הוא ידפדף יש לו פה עוד תמונות, כשכל תמונה נמצאת פה באספקט ראשיו אחר, התמונה הזאת היא מלבנית ככה, אם הוא יבחר תמונה הבאה, היא תהיה מלבן אחר, תמונה הבאה יכולה להיות בכלל עיגול, דברים שונים ומשונים. מצד ימין, יש לנו איך שהיוזר רואה את זה בגריד. כלומר, הוא רואה המון המון תמונות, אחת מהתמונות האלה היא של הקוף, וכל התמונות בגריד אחידות. כל התמונות בגריד הן בדיוק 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 מרובעות, יפה כזה, מתאימות. Definitely זה אותה תמונה, אבל זה לא אותו קרופ, נכון? זה חתוך טיפה אחרת, משהו פה שונה. אז יש המון המון שיטות לפתור את הבעיה הזאת, זו בעיה שהיא לא מהיום. הבעיה, הדרך לפתור את זה מתחילה מ-CSS, שזה הדרך הכי קלה. לוקחים את התמונה, מפעילים עליה כמה חוקים של CSS, קצת background cropping, כל מיני דברים כאלה, וסיימנו. החיסרון הענק בזה זה שאנחנו עושים את הפעולות האלה בקליינט. התמונה כבר הגיעה ללקוח. אם התמונה היא 5 מגה ואני צריך רק את הראש של הבן אדם, הבאתי את כל ה-5 מגה ואז עשיתי עליה מניפולציות בקליינט, לא בדיוק להיט. יש את הדרך האחרת, אני מכיר חברות שעדיין עובדות ככה, מה שנקרא manual slicing, מי שעובד בחברות חדשות, יכול להיות מקבלים אייטם, תמונת קאבר, משלמים לבן אדם אמיתי שלוקח את התמונה ומתחיל פשוט לחתוך אותה לפי כל מיני גדלים, פעם אחת לבאנר, פעם אחת לפייסבוק, ופשוט מעלים את התמונה בכמה גדלים, זה גם דרך לפתור את הבעיה. כמובן שאז צריך לאחסן את כל הגדלים השונים האלה, נכון? צריך לאחסן את זה לפעם אחת לבאנר, פעם אחת לזה. אז האחסון תופס פתאום מכפלות של נפח. או כמובן אפשר להשתמש באיזשהו כלי חיצוני, להתממשק לאיזשהו שירות, או להתקין איזושהי ספרייה שמאפשרת לעשות dynamic cropping. כלומר, קח תמונה, on the fly, תשנה לה את הגדלים. כל זה אפשרי, לכל אחד מהם יש את הצרות שלו. אתגר אחר שאפשר לדבר עליו זה מה שנקרא user-generated content. It's a big thing now בעולם של האינטרנט. אני אומר נאו, אני מתכוון כנראה בחמש או שש שנים האחרונות בצורה ממש קיצונית. יש פה תמונה מאוד חביבה של The Curiosity Rover. הרובוט הזה לקח סלפי על מאדים, התמונה שקלה 23 מגה בייט. ומה שנחמד ברובוט הזה שהוא די מייצג את היוזרים בעולם.
לא כי הם רובוטים, אלא כי רוב היוזרים בעולם לוקחים את הטלפון, מצלמים את עצמם, התמונה בדרך כלל עצומה, התמונות שלהם הם תמיד סלפי, ומעלים אותם במסות לכל מיני מקומות, לרשתות, שולחים בוואטסאפ, בין חברים. כמות המדיה שמיוצר מהסלפי היא פשוט עצומה, והתמונות הן עצומות כי ככה הטלפונים שלנו מצלמים. אז רק שבינו את ההיקפים, יוזר ממוצע מעלה 4,000 תמונות בשנה לסושל מדיה. עכשיו, לפני שאתם אומרים, רגע, אני לא מעלה 4,000 תמונות, זה לא מתאים. אני רוצה שתזכרו בכל האלבומים האלה של דרום תאילנד ומזרח אירופה וצפון אירופה וארצות הברית, כל האלבומים של בין ה-500 ל-1,000 תמונות שכל מיני חברים שלכם מעלים, אתם יכולים לראות איך הסקייל הזה גדל ואוקיי, אז לא כולם מעלים 4,000, יש כאלה שמעלים הרבה הרבה. וב-2016, לא מצאתי נתון מעודכן יותר, נלקחו 1.2 טריליון תמונות, זה מספר שאי אפשר לדמיין בכלל, נוגע לכמות תמונות, וזה תמונות חדשות, כלומר, ב-2017 זה מתווסף, זה לא מחליף את זה. אז היום אנחנו מדברים כבר בטח על 1.5, וזה מספרים שרק יעלו, אנשים היום מצלמים כל דבר שזז. בעיקר לא זז האמת, בעיקר אוכל, אבל אנשים מצלמים עם כל דבר אחר. אז בואו נסתכל על יוזר אינפוט, זה יוזר אינפוט שלי, קצת מטה כזה, צילמתי את המצגת שאני עובד עליה עכשיו. התמונה הזאת היא 1.6 מגבייט, צולמה מהטלפון שלי, ב-JPEG. לא בחרתי שום סטינגס בטלפון, לקחתי את הטלפון, שמתי מצלמה, took an image, זה מה שיצא. זה מה שהיוזר מעלה, זה מה שהיוזר הולך לטופס ועושה upload, וזה מה שעולה. הוא לא עושה שום עבודה, לא פוטושופ, לא save for web, לא מעניין אותו הדברים האלה, הוא לא מבין בהם. This is a problem, כשמדברים על סקייל, כשמדברים על כמויות של תמונות, זה בעייתי. מה הפתרונות לדבר הזה? איך אפשר to mitigate it? אז יש רק שני דברים אמיתיים שאפשר לעשות, מעבר למנוע מאנשים להעלות תוכן, שזה קצת פחות נחמד, או שגורמים לתמונות להיות קטנות יותר, או שגורמים לתשתית שלנו, לאינפרה, לתמוך בכמויות האלה. כנראה צריך מיקס של שניהם. האינפרה צריך להיות מספיק גדול ורחב כדי לתמוך בדברים האלה, ואנחנו רוצים לצמצם את התמונות כדי שנצטרך פחות אינפרה כדי לעשות את אותו דבר. זה בעצם שתי דברים, אין פה magic wand שאפשר להגיד, אוקיי, NPM install, fix me, וזה פותר את כל הבעיות האלה, זה לא עובד ככה. והמסות הן, כמו שראינו, הן עצומות. אתגר הבא, בנוגע לפורמטים. עכשיו, אני לא יודע כמה מכם מכירים את עולם הפורמטים של תמונות, אני מניח שאם אני אשאל מי מכיר פה את PNG, הרוב יגידו שכן, מי מכיר את JPEG, הרוב יגידו שכן. טוב, מי מכיר את WebP, פה מתחיל לאבד אנשים, JP2, אולי רק בודדים מכירים. יש המון המון פורמטים בעולם. אלה רק חלק מהפורמטים האפשריים. אז זו אותה תמונה מקודם, 1.6 מגבייט, אבל צריך לראות איך הפורמט בעצם משפיע על הגודל של התמונה בצורה מאוד מאוד קיצונית. כלומר, אם עליתי מ-1.6 מגבייט, PNG פתאום הוא 5 מגבייט, זה לא הבדל זניח שאני יכול להגיד, בסדר, 5% לפה לשם, לאף אחד לא אכפת. לאנשים מאוד אכפת, אם אני מגיש לו PNG במקום WebP, ששניהם תומכים בשקיפות, אבל אני מקבל פה P20 יותר משקל, it matters, כן? אם יש לי אתר מלא בכאלה, זה עוד יותר משפיע, אז תחשבו את הפיד של פייסבוק, שהוא עובד עכשיו עם PNG של 5 מגה. פחות סבבה, כנראה לא היה עובד כזה טוב, וכנראה לא היה, אף אחד לא היה נכנס לשם. איך אפשר לטפל בזה? אז, טוב, זה קצת בעיה, כי כמו שאמרנו קודם באינטרו, WebP נתמך רק על ידי Chrome, או אולי Chromium-based browsers כאלה ואחרים. JP2 למשל נתמך רק בספארי ולא בשום מקום אחר. אז איך אנחנו יודעים מה להגיש למי? מעבר לזה שהסקייל הזה של פורמטינג הוא לא תמיד נכון, לא תמיד WebP יותר טוב מ-JP2, יותר טוב מ-JPEG. יכול להיות עולם שבו JPEG זה השיטה הכי יעילה לשמור את הקובץ, וכל השאר הם פחות טובים. אז אני לא רוצה סתם להגיש בכוח משהו שהוא לא טוב. אז יש פה כמה דברים שאני יכול לעשות. אחד, אני יכול לשמור את כל פעם שאני מקבל תמונה, למצוא דרך לשמור אותה בכל הפורמטים. לשמור אותה ב-PNG, לשמור אותה ב-JPEG, WebP וכו'. זה קודם כל אחסון מטורף, כן? צריך לשמור כל תמונה כמה וכמה פעמים. ואחר כך, כל פעם שלקוח בא לבקש תמונה, אני צריך להיות מאוד חכם, אני צריך לבדוק מאיזה דפדפן הוא בא, ואני צריך לבדוק האם הדפדפן שלו תומך באיזה פורמט, ולבחור מתוך כל הפורמטים שיש לי, גם מה הוא תומך, וגם מה הכי נמוך. כי זה שהלקוח של, הדפדפן של הלקוח תומך ב-WebP, לא אומר שזה מה שהוא צריך לקבל. ואם JPEG יותר טוב, אני רוצה להגיש לו JPEG.
כל הבעיה, התמהיל הזה של, של פורמטים, זה עולם מאוד מאוד מורכב. עכשיו, יש פתרונות כאלה ואחרים בעולם ה-HTML שבאים לפתור את זה, נכון? אם יש picture tag, sourced, כל מיני דברים כאלה שאפשר להגדיר multiple variants לאותו דבר, והדפדפן בוחר את מה שהכי טוב לו, זה פותר חצי מהבעיה, החצי השני הוא שצריך לייצר את הווריאנטים האלה, עדיין צריך לאחסן אותם ולשמור אותם. מעבר לזה, זה יוצר גם HTML מאוד מאוד ורבוזי ומאוד מאוד שמנמן, ואם יש המון המון תמונות, זה רק מחריף. דבר הבא שאפשר לדבר עליו, quality. עכשיו, quality אומר דברים שונים להרבה אנשים. תשאל בן אדם מה זה אומר שהתמונה איכותית, תשאל צלם, הוא יגיד לך שהתפוח יושב בדיוק בשליש התחתון של התמונה, ואם תשאל מפתח ווב, הוא יגיד לך שהתמונה שוקלת את המקסימום קילו בייט, כדי שיהיה בה את כל האינפורמציה, והאמת היא איפשהו בין לבין. אז quality עובד על scale, קודם כל. יש 0% ויש 100%, זה איזשהו דרופדאון, המון כלים יש להם דרופדאון דומה, כמו בפיינט או בכלים אחרים. כששומרים תמונה, אפשר להחליט באיזה איכות לשמור את התמונה. עכשיו, ה-63% לא אומר 63% מהגודל, הוא אומר 63% מהאיכות. אבל מה זה אומר? לאנשים שלא מבינים כלום בקידוד תמונה, למשל כמוני, זה לא אומר כלום. אני לא יודע מה זה אומר 63% מהתמונה. יכול להיות שהתמונה נהרסה לחלוטין, ויכול להיות שהתמונה, מבחינתי, no difference. אין לי דרך לדעת את זה בלי פיזית להסתכל על התמונה. ויש פה דוגמה די טובה לזה. לקחתי תמונה ושמרתי אותה בווריאנטים של, של quality. אז אפשר לראות שב-0% quality, definitely התמונה באיכות לא טובה. אבל כשאני עולה בקואליטי, מתישהו מתחיל להיות לא ברור האם באמת יש הבדל מהותי בתמונה, האם יש הבדל בין 75 ל-100%. וזה ממש לא ברור, וההבדל במשקל של קילובייט הוא עצום. אנחנו מדברים על 12% מהגודל, או 10% מהגודל, זה שינויים אקוטיים. תכפילו את זה כפול כל התמונות שיש לכם באתר, מקבלים פה חיסכון מטורף בגדלים. הבעיה שאין שום דרך אוטומטית לעשות את הדבר הזה, כלומר צריך כל תמונה שמישהו מעלה ממחלקה אחרת בחברה, או שאתם אפילו מעלים לאתר שלכם, אתם צריכים ללכת וידנית לשנות את ה-save as quality, להתחיל לשחק עם המספרים, ולבחור רנדומלית מספר שנראה לכם הגיוני, ולקוות שהוא המספר הנכון, שאין יותר יעיל ממנו ושהוא לא דופק את התמונה, וכל מה שמספר. זה לא פשוט, לא טריוויאלי לכתור את זה. אבל מה כן אפשר לעשות? טוב, אפשר להשתמש בכלי, שאיכשהו magically בוחר את הקואליטי הנכון. יש ספריות, יש סרוויסים, אני בטוח לדברים האלה. אפשר כמובן, כמו שעשינו במקום שעבדתי בו, שהפלנו את האחריות על הצוות שמעלה את התמונות. צוות מרקטינג, אתה מעלה את התמונות לדף נחיתה, מעולה. אחריותך לוודא שהתמונה היא הכי קטנה שיש, ולי לא אכפת. זה החזיק בדיוק יום, ויום אחרי זה קיבלנו תמונה של 12 מגה לבאנר בדף נחיתה, וכמובן קיבלנו תלונות על זה שהדף לא עולה. הוא עולה, הוא פשוט אדם ממש לאט. אז זה לא באמת פתרון. דבר נוסף, מדברים על תמונות, מדברים על מסות של תמונות, צריך לשים אותם איפשהו, נכון? ורק כדי להבין את המכפלות, כן? נניח ויש לכם מיליון יוזרים. בעולם של היום מיליון יוזרים זה נשמע הרבה, זה לא באמת כזה הרבה אם אתם סושל מידיה שמדברים על מיליארדים של יוזרים. וכל יוזר מעלה 4 ג'יגה בייט של מדיה בשנה. זה נשמע הרבה שוב, אבל תחשבו וידאוים ותחשבו על תמונות, תעשו את המכפלות, תבינו שזה לא כזה מופרך בשנה לעלות את המספרים האלה, כשתמונה שיוזר לוקח מהטלפון שלו היא מגה וחצי או 2 מגה או 3 מגה, די קל להגיע למספרים האלה. מה זה אומר? טוב, זה אומר שאתם תצטרכו כל שנה 4 פטאבייטים של אחסון. עכשיו, כל שנה תצטרכו עוד 4. כלומר, זה לא שזה משהו שמחליף את עצמו, יוזרים לא מוחקים תמונות, מתי פעם אחרונה מישהו מכם מחק תמונה מטוויטר, מפייסבוק, מוואטסאפ, זה פשוט לא קורה. אתם מעלים תמונה, יאללה, שתישאר שם לנצח, מה אכפת לי, לא שלי. זה כמויות לא נתפסות של אחסון. והפתרון הוא נטו תלוי בסקייל של המערכת שלכם. אם המערכת שלכם קטנה, ואתם וואטסאפ משפחתי כזה של 5 יוזרים, אין עם זה שום בעיה, שימו איזה, את כל התמונות על הארדיסק המקומי שלכם, וזה יעבוד, יהיה מספיק טוב, הכל בסדר, אין מזה שום בעיה. אם אתם רשת חברתית, שכחו מזה. צריך פתרון הרבה הרבה יותר רחב מזה, איזשהו cloud solution, נכון, שעובד על dynamic scaling וכל הדברים האלה, וכמובן יש פה המון בין לבין שלא ציינתי, יש המון פתרונות באמצע. בשביל זה תלוי בסקייל שלכם, כמה אתם מצפים לקבל, כמה אתם מצפים לגדול. לא לבחור פתרון שעוד חודש או חודשיים או שנה יהיה לא רלוונטי. גם לא טריוויאלי לבחור את הדבר הנכון, משהו אחד יכול להיות overkill, משהו אחר יכול להיות
not enough, חבל. אז אם אני צריך לשים את הכל ככה לסיכום קצר ביניים כזה, אלה הדברים שמציקים לכם. עכשיו, מציקים לכם אם אתם יודעים את זה או לא, כן? הדברים האלה קיימים במערכות שאתם עובדים עליהם, 100%, זה שם. אולי בחרתם להתעלם מחלק מהם, וזה מקובל, אבל הם עדיין שם. ומה שיותר מעניין בבעיות האלה זה שאת חלקם אתם לא יכולים לפתור באמת לבד, או מאוד מאוד קשה לפתור אותם לבד. אם אתם מדברים על סטורג' ואחסון בסקיילים גדולים, אתם צריכים אנשי DevOps, אתם צריכים אנשי CDN שיהיו לחוות דברים ולהבין את המשמעויות. אם אתם מדברים על מולטיפל דליבריז, אז או אינטגרציה לספק כלשהו, או מעצב או סלייסר שיבוא ויחתוך לכם את התמונות נכון, ומפתח כמובן שוויל אורקסטרייט את כל הדבר הזה. פורמט זה בכלל לא אתם, פורמט כאילו הדזיינר צריך להביא לכם את הפורמטים הנכונים, או אתם צריכים להתחבר לאיזשהו כלי שיעשה את זה, אבל זה לא נופל עליכם משמיים. וקואליטי זה בדיוק אותו דבר, הדזיינר צריך להביא לכם את הקואליטי הנכון, אם לא אתם סתם מנחשים, אתם לא יודעים מה הקואליטי הנכון. ב-User Generated Content הוא פשוט לוקח את כל הבעיות האלה ביחד, שם אותם בכובע אחד ואומר, זה הבעיה שלכם. בגדול, מה ש-User Generated Content מסכם, זה את כל מה שאמרנו עד עכשיו, מצביע עליכם ואומר, אוקיי, עכשיו אתם צריכים לפתור את זה. גם אם זה דברים שלא נוגעים אליכם, או דברים שלא קשורים אליכם, או דברים שאתם צריכים עוד אנשי מקצוע, it doesn't matter. אתרים שלנו, אחריות שלנו, זה הכובע של המפתח. כל זה לא דיברנו על העתיד. כלומר, אוקיי, פיתחנו את הכל, השארנו קו, אני תומך בכל הפורמטים, אני תומך בכל הדפדפנים, חיים שלי, מה שנקרא טוטים, עם בעיה קטנה שעכשיו עובדים על הפורמט הבא של JPEG. וזה לא יהיה JPEG, זה יהיה נקודה משהו אחר. אז השאלה מה יקרה אז? עכשיו אתם יצטרכו להיכנס לכל מה שעשיתם, ולתקן את זה כדי שזה יעבוד כמובן גם עם הפורמט החדש הזה. מעבר לכל הסייקלים הנוראים של QA, Delivery, Release וכל הדברים האלה, שזה תמיד כיף לעשות, איך אתם תדעו שזה קרה בכלל? איך תדעו שיצא פורמט חדש? מה, תחכו למדיום ארטיקל של הבן אדם ה-15 מיליון בשרשרת, שיעדכן אתכם ברוב טובו שיצא פורמט חדש, אבל אל תדאגו, בכן היוז הוא נתמך על ידי 0.2% מהאנשים. אז אתם תגידו, אוקיי, לא עכשיו, בואו נטפל בזה אחר כך. והדבר הזה יתגלגל, ואיבנצ'ולי יום אחד תקומו ותגידו, רגע, יש הרבה יוזרים שצריכים את זה, בואו נתמוך בזה. זה בעצם המהות שלנו בתמיכה בכל פיצ'ר עתידי. זה קורה בג'אבסקריפט, זה קורה ב-CSS, ומסתבר שזה קורה בתמונות. גם פה חיסינו הרבה חומר, דיברנו על הרבה דברים. יש למישהו שאלות, הערות, רוצה להבהיר משהו? זה הזמן. שקט, ברור. הכי טוב. פגז. אז קלאודינרי, זה אנחנו. איך אנחנו עוזרים? בכל הצרות האלה, בכל הקבר של זה, איך אנחנו עוזרים? אז מסתבר שקלאודינרי מצאו דרך מעניינת, להביא פשוט הוראות לתמונה. אפשר לחשוב על זה כמו לתכנת תמונה, כן? מביאים סט של הוראות, וההוראות האלה, ביחד עם התמונה עצמה, מייצרים תמונות חדשות, או מייצרות תמונות חדשות, ולהוראות האלה אנחנו קוראים transformations. אז אפשר לבצע transformation על תמונה ולקבל משהו חדש, ונראה מה זה אומר. אז זה URL של תמונה בקלאודינרי, ה-URL בנוי משתי חלקים מעניינים, וחלק אחד פחות מעניין, והוא בנוי מהחלק הזה שנקרא woman, שזה בעצם השם של התמונה, ומהחלק הירוק הזה שנקרא בעצם ה-transformation. Transformation זה a set of directives, אוסף של הוראות שאנחנו רוצים להגיד לתמונה איך להתנהג. במקרה הזה, אפשר אולי גם קצת לקרוא את זה, זה בעצם, אנחנו מבקשים מהתמונה, please crop yourself, בגובה 500 וברוחב 500. ומהדבר הזה אמור לצאת משהו. אז בואו נראה איך זה באמת נראה. אבל לפני שנראה איך זה נראה, השאלה זה מספיק. כלומר, האם באמצעות סט פשוט של הוראות לתמונה, אנחנו יכולים לפתור את כל הצרות שתיארנו עד עכשיו. אז בואו נראה. Multiple deliveries, דיברנו על הבעיה בין gallery view ל-grid view, נכון? אמרנו, יש לנו תמונה מאוד רחבה כאן, יש לנו תמונה מרובעת כאן, איך מכסים את הפער? אז יש לנו כמה אופציות. בואו ניקח תמונה רגילה, תמונה תמימה למראה, ואת התמונה הזאת, זה תמונת גלריה, זה מה שהיוזר העלה.
אנחנו בנקודה הזאת רוצים לתמוך בתמונה המרובעת של הגריד, נכון? אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה בלי פוטושופ, בלי בן אדם מחוץ. אז כבר ראינו איך זה, איך נראית הטרנספורמציה, איך נראית ההוראות האלה. זה בעצם C-crop עם H500 ו-W500, וזה נראה משהו כזה. נשאל פה שאלה, הוראות לתמונה שונה מ-CSS? אני רוצה להגיד שכרגע כן. הרעיון אולי ייראה מאוד מאוד דומה, כאילו אנחנו עושים אותו דבר, אבל עוד שנייה נראה למה זה לא בדיוק, ממש עוד רגע נראה למה זה לא בדיוק אותו דבר. אז מה שאנחנו רואים פה זה תמונה שהיא, טוב, זה ריבוע, אין ספק, אני חושב כולנו נסכים שזה ריבוע, אבל זה לא ריבוע נכון, כלומר, אני לא יכול להציג דבר כזה בגריד, זה נראה על הפנים. ליטרלי על הפנים, ואם כבר מדברים על פנים, אנחנו היינו רוצים לפקס לשם, נכון? אז יש לנו דירקטיב נוסף שאנחנו יכולים להוסיף, שנקרא G-Face, צריך לחשוב על זה כ-Gravitate, או Gravity, או Focus, מה שנוח לכם מבחינת טרמינולוגיה. ואנחנו בעצם רוצים להתפקס על הפנים של התמונה הזאת, ולחתוך את התמונה ל-500 על 500 בריבוע. הכלי הזה, כמו שאתם רואים, זה נעשה אוטומטית. אני בקלות יכול לקחת אוסף של תמונות, ובאמצעות פונקציית לופ די פשוטה, נכון? להוסיף את, את הפרמטרים האלה, והנה יצרתי לי אוסף של תמונות בגודל 500 על 500, בלי CSS ובלי שום דבר. עכשיו, למה זה שונה מ-CSS? שונה מ-CSS בגלל הדבר הבא. אם אני מסתכל פה בנטוורק, אז אני קיבלתי פה תמונה בגודל 60K. התמונה הזאת, החתוכה המרובעת, היא 60K, אבל התמונה המקורית הייתה 584K. וזה ההבדל העצום בין CSS לבין מה שאנחנו רואים פה עכשיו. ב-CSS היינו מקבלים את כל התמונה ואז חותכים אותה. פה אנחנו מבצעים את זה לפני שהתמונה בכלל יוצאת מהשרת. התמונה יוצאת מהשרת, כבר חתוכה קטנה, מוכנה, ומגיעה אלינו. זה מאוד דומה בין לעשות קניות באיזושהי מקולת לבין להזמין ממסעדה. אז אם אני קונה ממקולת, אני יכול להזמין אוסף של ירקות, מוצרים, דברים כאלה, להכין בבית. אני עדיין צריך להזמין את הכל הביתה, או שאני יכול להזמין רק את המנה שאני רוצה. ואז אני לא צריך להזמין את הרי בזיליקום שאני לא משתמש בהם בסוף, אלא להזמין רק את המנה שבא לי, שום דבר לא נזרק, ואני מקבל בול מה שאני רוצה. אז זאת ההקבלה. יש פה שאלה, זה API מוכן, מה בדיוק הכוונה, מה השאלה? אם מישהו יכול להבהיר. ליאור, אתה רוצה להסביר מה זה API מוכן? ליאור? אוקיי, גם בסדר, הכל בסדר. אז בעצם ראינו איך אנחנו לוקחים תמונה, לוקחים אותה מ-wide כזה, זה לא משנה מה הגודל המקורי שלה, זה לא מעניין אותנו, ואנחנו יכולים להפוך אותה לריבוע. זה עובד עם פנים, זה עובד עם גרביטציה אוטומטית שמזהה באמצעות machine learning מה חשוב בתמונה, ואחרי שהיא מזהה מה חשוב בתמונה, היא יודעת להתפקס אליו. מאוד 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 נחמד, חוסך המון. אני זוכר שאני הייתי מכין גלריות, וכל הזמן צריך להתעסק עם הגדלים, ואיך שומרים את זה ככה, ואיך שומרים את זה ככה. זה פשוט פתרון, אני רוצה להגיד, כמעט קסם לבעיה. מה עוד יש לנו? User-generated content, formats ו-quality. אז אני שמתי את כולם ביחד, למרות שדיברנו עליהם בנפרד. אני שם אותם ביחד כי בסופו של דבר אנחנו רוצים לטפל באותו דבר. גם user-generated content, אמרנו שיש לנו שתי אופציות, או לטפל באינפרה, או לטפל בגודל של התמונה, גם וגם בעצם היינו רוצים. Formats ו-quality זה איך לעשות אופטימיזציה למה שהיוזר מקבל. אז אם אני מחבר את הכל ביחד, מה שנקרא, הכל ביחד. אם אני מצליח לייעל את הפורמט שהיוזר מקבל, ואני מצליח לייעל את האיכות שהוא מקבל, פתאום אני אולי פותר חלק מהבעיה של user-generated content, כי הוא יקבל תמונות קטנות. אז בואו נראה איך זה נראה. אם אנחנו מעוניינים רק בלטפל בגודל, שזה כרגע המצב, יש לנו כמה כלים לזה. אחד מהכלים נקרא F-Auto. ו-F-Auto, מה שנחמד בו, כמו שאתם רואים, למעלה יש דירקטיב כזה, שנקרא F-Auto, זה דומה בעצם ל-C-Crop, זה דירקטיב אחר, הוראה אחרת שמביאים לתמונה. ובהוראה הזאת אנחנו אומרים לתמונה, תקשיב, אני לא יודע איזה פורמט אתה שמור בדיסק, אבל לא מעניין אותי. תביא לי מה שהכי מתאים לי, בתור משתמש קצה, בתור אני משתמש בכרום 84, תגיד לי מה שהכי מתאים לי. ואני אקבל תמונה בגודל 66K, 67K. אני מזכיר לכם, התמונה המקורית הייתה 580. אז קיבלתי פה תמונה משמעותית קטנה יותר, השאלה למה? כי לא איבדתי איכות. זו אותה תמונה בדיוק כמו הקודמת, אני בספק אם מישהו מכם יכול לשים לב להבדל.
אז מה קורה פה בעצם? התמונה הזאת מגיעה אלינו ב-WebP. WebP זה, כמו שאמרנו, פורמט תמונה שנתמך רק בכרום או בכרומיום. הוא לא נתמך במקומות אחרים, והמערכת מזהה שהכי כדאי לדפדפן הזה שאני נמצא בו כרגע לקבל WebP. חבים, הייתי טוען את זה בלי הפוטו, הייתי מקבל תמונה עם JPEG. עכשיו, הכל נחמד והכל טוב, אבל מה קורה בדפדפנים יותר ישנים, או דפדפנים מוזרים, כמו ספארי? מה קורה עם הפוטו, איך הוא מתנהג? אז יש לי במקרה, במקרה, במקרה דוגמה. ובדוגמה הזאת רואים תמונה, אותה תמונה בדיוק, עם 74K. אז אוקיי, זה לא אותה תמונה, זה לא ה-67K וזה לא ה-580K, זה משהו מוזר אחר. והתמונה שאנחנו קיבלנו פה היא JP2. אז המערכת זיהתה שאוקיי, אני נמצא בספארי, אם אני נמצא בספארי, אתה לא יכול להשתמש ב-WebP, חבל, זה היה טוב אם היית יכול, אבל בגלל שאתה לא יכול להשתמש ב-WebP, אני אביא לך את ה-Second Best. וה-Second Best הוא JP2. וכל מה שעשינו כדי לקבל את הדבר הנחמד הזה, זה להוסיף פשוט F-Auto. עכשיו, כל הדירקטיבים האלה שאני מתאר פה עכשיו, כל הטרנספורמציות האלה, הם עובדים ביחד. כלומר, אני כן יכול להגיד לתמונה להיות 500 גובה, 500 רוחב, מרובעת, אבל גם בפורמט אוטומטי. או עכשיו דירוג גם את הקואליטי האוטומטי. והכל מתחבר ביחד לקבל תמונות מאוד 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 קטנות, מאוד מאוד יעילות כשזה מגיע לדפדפן. הדבר השני שרוצים להראות זה Q-Auto. אז Q-Auto מדבר על אוטומטיק קואליטי, אפשר לדמיין, ומה שהדבר הזה עושה, מכניס את זה דרך המנועים של Cloudinary לעיבוד תמונה, ואנחנו מקבלים תמונה ש... עד כמה שיותר קרוב לתמונה שאי אפשר לזהות בהבדל בעין אנושית. כלומר, ההבדל בין Q-Auto ל-Q רגיל, כן, יש אובדן באיכות, אבל עין אנושית לא אמורה לשים לב לזה בכזאת קלות ובכזאת שמחה, וכמובן הנתון הזה של כמה להוריד את הקואליטי תלוי בתמונה. אם התמונה יש בה המון אינפורמציה, כנראה אני צריך להיות מאוד רגיש לכמה קואליטי אני מוריד. אם התמונה היא יחסית פלאט, אני יכול לחתוך המון המון קואליטי ועדיין להישאר עם תמונה שהיא נראית אותו דבר. אז אתם לא צריכים לנחש, אתם לא צריכים לדעת מה האחוז הנכון של הקואליטי כדי להגיע ללבל הזה. שמים קואליטי אוטו ומקבלים את זה. ומבחינת ביצועים זה נראה ככה, מ-580K יורדים ל-47, מה שנקרא automagically. כל מה שצריך לשים זה Q-Auto, ומקבלים את התוצר הזה בחינם. עכשיו, שוב, אני רק מהדהד לכם בראש, קחו את האתר שאתם עובדים עליו, את המערכת שאתם עובדים עליה, תחשבו רגע כמה תמונות יש לכם, תחשבו המכפלות, כמה דאטה יוזר חדש מוריד. עכשיו, תחברו את הכל ל-Cloudinary או למערכת דומה, זה לא משנה. תורידו את המספרים מ-500K ל-40K. מדהים. פשוט מדהים. ואני עבדתי בהרבה חברות שנלחמנו עם התופעה הזאת של אנשי מדיה, אנשי מרקטינג, שמעלים תמונות מאוד מאוד גדולות. כי זה נראה מעולה. אני מסכים, זה נראה מעולה. אבל אם יש לי תמונה של 250 פיקסלים מרובעת, והצלם או המרקטינג גאי מעלה לי תמונה של 2 מגה, זה פחות סבבה. ואלה בעיות אמיתיות שקיימות, ואין להם פתרון קסם חוץ מידנית לטפל בהם. או באמצעות Cloudinary עם כמה פלגים קטנים. בואו נמשיך. סקיילינג, סטורג', שקף, לא צריך יותר מזה, כי לא צריך יותר מזה. Cloudinary מטפלת בכל הסקייל, בכל הסטורג', שום דבר לא יושב על דיסקים שלכם, שום דבר לא עובר תחת הרשת שלכם. כל העומסים, כל הדבר, פשוט הכל יוצא מהידיים שלכם. סטרס טסטינג, כל המילים האלה של פרפורמנס, לא רלוונטי. הכל יושב בקלאודינרי. בוא נדבר על יוז קייסים אחרים, כי יש המון דברים שאפשר לעשות. אז מכירים את זה שאתם רוצים לשים ווטרמארק, דיברנו על זה בהתחלה. יש לכם אתר עם המון המון תמונות, התמונות האלה הן פרייבט, נכון? אתם לא רוצים שמישהו ייגע בהם או יוריד אותם, אז אתם יכולים לקחת את ה-URL, להוסיף לו כמה פרמטרים. במקרה שלנו זה נקרא L-Text, L מייצג Layer, או שכבה נוספת. אז מבקשים לשים Layer של טקסט עם ה-Font Arial, Font Size 150, עם הביטוי Trademark, זה בעצם מה שכתוב פה, והצבע של הביטוי שיהיה עם RGB, כלשהו עם שקיפות, and that's all you need, וקיבלנו את הדבר הזה. כשאני מזכיר גם פה אפשר להוסיף את ה-F-Auto, Q-Auto, לחתוך את התמונה, אפשר לעשות הרבה דברים במקביל תוך כדי זה. לקחתם תמונה, אתם עושים פרשנות למסעדות או ביקורות למסעדות או לבתי קולנוע, לקחתם תמונה של מקום מלא אנשים,
אתם לא בדיוק יכולים להשתמש בתמונה הזאת, כי יש שם מלא פרטים מזהים, וזה לא כזה נחמד, נכון? אז מה שקורה פה, אנחנו, יש לנו דירקטיב שנקרא e-blur faces, אחד מבין רבים, אנחנו יודעים אוטומטית to obscure faces. זה אומר שאם צילמתם עכשיו מסעדה מלאה אנשים, תשתמשו ב-e-blur faces, בום, אין יותר זיהוי של אנשים, והדבר הזה מגיע גם בלבלים, אפשר להיות אגרסיביים יותר, אגרסיביים פחות, בכמה לעשות את זה, ומקבלים תמונות שהן safe to use, הבאתי לכם דוגמה אחת, יש אין סוף דוגמאות אחרות. מה היה שאלת, האם השינויים האלה מועלים ברמת הקליינט או ברמת הסרבר? כל מה שאנחנו מראים פה עכשיו, קורה ברמת הסרבר. התמונה מגיעה לקליינט, אפויה, מוכנה, בקליינט לא צריך לעשות שום דבר חוץ מלשים image tag עם source. זהו, אין עוד שום עבודה בקליינט שצריך לעשות, אחרי שמקבלים את ה-URL הזה בעצם. אני אלך על שאלה? האמת היא שאני אשמח אם אחרי ההרצאה תוכל להדגים לנו איך עושים, כי אני השתמשתי בקלאודינרי as is, ולא ניצלתי את הכלים האלה, אז ככה... אין בעיה. יש לך תשובה קטנה, זה יהיה נחמד. בסדר גמור. אוקיי, moving on. פרופייל פיקצ'ר, שימוש סופר קלאסי, נכון? יוזר מעלה תמונה, אנחנו רוצים לקחת את התמונה שלו ולשים אותה בטופ רייט ליד היוזרמן שלו. אחר היוזר כבר העלה תמונת קאבר, נניח, לפרופיל שלו. נבקש ממנו להעלות עוד תמונה? אפשר, זה גם אופציה. אפשר להביא לו להעלות תמונה ושהוא יחתוך אותה כשבא לו, זה גם, שוב, הכל אפשרי. או באמצעות הדירקטיב הבא, אפשר פשוט לייצר את זה, זה מגיע שוב מהשרת ככה, כלומר, אין פה שום עבודה שצריך לעשות פה שום דבר בצורה מעניינת. מבחינת שרת, המידע מגיע פה 35K, חתוך, ארוז, מוכן. מה שמיוחד בדירקטיב הזה, מיוחד. מה שקרה בדירקטיב הזה? W500, H500, Crop, G, במקרה הזה השתמשתי באוטו במקום בפייס, אבל זה מה שהתכוונתי אליו קודם, מערכת שאוטומטית זהה מה חשוב בתמונה, גם אם לא ציינתם שזה פרצוף, המערכת יודעת להגיד, אוקיי, לכאן אני רוצה להגיע. הוספנו משהו שנקרא R-Max, R-Max זה Radius Max, שאוטומטית מעגל את הכל, גם זה מקבל ערכים, אפשר לעשות תמונה מרובעת, מעוגלת, יפה. הוספתי F-Auto, שכבר ראינו מה זה אומר, והדבר האחרון שהוספתי זה בורדר, שיש לו סינטקס מאוד CSS-י, אז בורדר, 5 פיקסל סוליד בלו, זה מה שהבאתי לו, וזה מה שיוצר פה את הכחול הנחמד הזה בצד, מסביב. עכשיו, כל זה, כמו שאמרתי, מגיע מהסרבר. לא צריך לערוך את התמונה, לא צריך לשנות את התמונה, קרופינג, כל זה. מקבלים תמונה כבר באיכות קטנה, בגודל קטן, שמתאים בדיוק למה שרוצים לעשות. כאן פה שאלה, can you focus on the storage side and how is it compared to AWS S3? More specifically, do you comply with regulation around privacy? אז בנוגע לשאלה השנייה, חד משמעית כן. יש לנו אוסף רב של רגולציה שאנחנו צריכים לעמוד בהם, כי אנחנו עובדים עם לקוחות בכל העולם. אז יש לך אמנות אירופאיות, ואמנות אוסטרליות, ואמנות אמריקאיות, ואוסף רב של דברים שגם יש לנו באתר יותר פרטים, וגם יכול לפנות לסופורט לקבל הרבה יותר אינפורמציה על איזה אמנות בדיוק אנחנו מקיימים. איך זה ביחס ל-AWS S3? אפשר להגיד בדיוק כמו. כי אנחנו משתמשים ב-AWS S3, מאחורי הקלעים בסופו של דבר, כדי לממש את כל הדבר הזה, אז מבחינת ביצועים אתה לא יכול לצפות למשהו מאוד מאוד שונה, אם אתה משווה את זה ל-S3. אחלה, moving forward. אוקיי, לרינג, זה סיפור אמיתי גם מחברה שעבדתי בה. היה לנו המון המון תמונות קטנות כאלה של 250 ו-200 פיקסלים בעמוד, והיה כל מיני לוגוים כאלה, או בנרים, או כל מיני דברים קטנים על התמונה, כל מיני בדג'ים כאלה ואחרים. זה היה יכול להיות סימון של משהו כ-favorite, או זה היה יכול להיות סימון כמשהו כ-editable, כל מיני דברים כאלה. והפתרון שלנו היה... טוב, היה לנו צוות של שסים מורכבים כאלה על ה-image element, נכון? ו-on hover, תוסיף את הדבר הזה, ואם אני hoverable עם cat, אז תוסיף את החתול, ו-hoverable עם flag, תוסיף את ה-flag, וזה עבד ממש מקסים ונהדר, רק 3 חודשי פיתוח וחודשיים QA, ואחרי שסיימנו את זה, מישהו ממרקטינג החליט שבא לו flag אחר. אז עכשיו, טוב, רגע, אני רק אשנה את ה-CSS, יעשה ריליסט לדב, נעשה QA קצר שם, נוצא לפרודקשן, מאוד מאוד נחמד, אבל זה פחות אג'ילי, נקרא לזה כך. אם מישהו צריך מעכשיו לעכשיו משהו, זה לא הפתרון הנכון. אז קלאודינרי באים לעזרת חבר, יש לנו יכולת להוסיף, כמו שאמרנו, לייר של טקסט, אז גם לייר של תמונה.
במקרה הזה זה אל מייצג את הלב, וקט מייצג את השם של התמונה שכבר קיימת לי בקלאודינרי. אז יש לי תמונה שהיא קיימת, אני רוצה לשים אותה בתור שכבה על התמונה הזאת, אני רוצה למקם אותה בגרביטי סאוט איסט, ואני בעצם ממקם אותה, סאוט איסט זה בוטום רייט. כל הדבר הזה אני רוצה שיהיה לו גודל של 300, ובבקשה תלביש את זה על ה-woman image שיש לנו כאן, ואנחנו מקבלים את התמונה הבאה. יש פה שאלה, מתי קוראים כל האפקטים האלה, לאחר ההעלאה או בכל בקשה? מתחלק לשלוש, אני חושב, אני רואה רעיונית, הדברים האלה קוראים בכל בקשה. כל פעם שמישהו פונה עם URL, זה מגיע לשרתים של Cloudinary, ואנחנו מתחילים לעשות on the fly image manipulation, image processing, חותכים, מחברים, מדביקים, מחזירים תמונה מוכנה. זה על הנייר. בפועל, יש לנו CDN מעל השכבה הזאת, של קאשינג, מן הסתם, שאם מישהו ביקש את אותה תמונה שוב ושוב ושוב ושוב, אתם מגיעים לנערי, אבל אתם לא יודעים, היא על איזשהו קאש, ולכן התמונה תגיע לך מיידית, כאילו היא תמיד הייתה קיימת שם. זה אומר שלפעמים יש טרנספורמציות מאוד מורכבות שלוקחות שנייה, או שתיים, או חצי שנייה, זמן אולי שלא סביר שלקוח יחכה. זה כמובן הלקוח הראשון, כי מהרגע שהתמונה מוכנה, כל לקוח מקבל את התמונות האלה. והחלק השלישי במשוואה הזאת, זה שיש אפשרות לממש את כל האפקטים האלה לפני ששומרים את התמונה בקלאודינרי. יש לנו upload API, שדרכו אפשר להגיד, אני רוצה להעלות בבקשה את התמונה הזאת של הוומן, ואני רוצה בבקשה להלביש את ה-L, CAT, G, South, כל הדברים האלה, לפני ששומרים את התמונה. זה אומר שהתמונה, mywoman.jpg שיש לנו בקלאודינרי, היא כבר תהיה, אם ה-overlay עליה מוטמע, בעצם גם בלי יכולת להסיר אותו, כי זה כבר שומר את התמונה as is. אני מקווה שזה ענה על השאלה. אני אקח את זה ככן, מעולה, אחלה. אוקיי, מה עוד? טוב, אז אם אנחנו מסתכלים על הדבר הזה, אנחנו מקבלים פה מוצר, אני רוצה לשים עליו סייל לוגו, אני לא צריך ללכת לצוות של המעצבים, תכינו לי את הבדג', תכינו לי את זה, רגע אני אקמיע את זה ב-CSS, position absolute, bottom 0, right 0, כל הדברים האלה, פשוט לא צריך. יש לנו את ה... שוב, את ה... זה בדיוק אותה טרנספורמציה, פשוט החלפתי את הקט בסייל, רק מראה לכם כמה שינוי קונטקסט יכול להשפיע. וכמובן, אתם יכולים להפוך להיות סופר הירומים בא לכם, באמצעות פיצ'רים קצת יותר מתקדמים, כמו של זיהוי, לא רק איפה העיניים נמצאות בתמונה, אלא גם האוריינטציה של העיניים, ולדעת שהן בזווית. ואז אנחנו יכולים להלביש דברים נוספים על התמונה, באוריינטציה הנכונה, זה הכל עובד על אותו רעיון, של לקחת איזשהו אל עם איזושהי תמונה, ולמקם אותו, במקרה הזה ביקשתי לצמצם את התמונה ל-25%, הדיטיילס האלה לא כל כך מעניינים, כי יש המון פרטים בדוקומנטציה למי שרוצה, ומשם הדבר הזה ממשיך. עכשיו, עולות פה כמה שאלות, will you speak on how do we implement Cloudinary within a full stack project? Mern stack or other, שאלה אחת, וגם אני אשמח להדגמה של התמאה של Cloudinary. אז אני אענה על שתי השאלות, כי זה מאוד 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 תלוי, שתי התשובות מאוד מאוד תלויות. אפשר להטמיע את Cloudinary בהמון המון המון דרכים. וכשאני אומר המון דרכים, זה גם תלוי באיך אתם הולכים להשתמש במערכת. לצורך העניין, אם אני מסתכל רגע על פרויקט מסוג אחד, שבו התמונות שיש לי, אני מעלה אותן לקלאודינרי, כי אני האדמין של המערכת, ואני רוצה רק להשתמש בהן בקליינט, אז אני צריך use case אחד, נכון? אני מעלה את התמונות ידנית, אולי באמצעות איזשהו UI כזה או אחר, ואני מציג את התמונות במקום אחר. אם אנחנו מדברים על user generated, או בעצם זה לא חייב להיות user generated, גם צוות אחר מעלה את התמונות, זה גם סבבה. אני אראה לכם פה כמה דוגמאות בהמשך, אנחנו לא ניכנס ל-full implementation, קצה לקצה, כי לא יהיה לנו מספיק זמן לדבר על כל הדברים האלה, אבל כן אני אשאיר אתכם עם המון המון דוגמאות לאיך כן אפשר ליישם את זה, ויש לנו דוגמאות קיימות לזה, זה לא צריך ללכת רחוק. שנראה הטמעה, אני נזהר מהמילה full stack implementation, כי יש פה details שמאוד תלויים בכם. למשל, האם אני שומר את השם של התמונה בדאטאבייס שלי, ואז לוקח את השאילתה מהדאטאבייס, ועם זה בונה את ה-URL'ים שלי בקלאודינרי. האם אני שומר את ה-URL שלם?
יש פה כל מיני בחירות ארכיטקטורה שהן תלויות בכם ובאיך אתם אוהבים לעבוד ובמבנה הארכיטקטוני של המערכת שלכם, שקשה לענות עליהן הרחוק. Cloud Enary בהקשר הזה זה אוסף מאוד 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 גדול של קוביות לגו, שמאפשר להתאים את הפרקים לכל מערכת שאני ראיתי בכל אופן, מה שכן צריך קצת לעשות את ההתאמות בהתאם לארכיטקטורה ובהתאם למערכת. אין פה one size fits all, כי המערכות שלכם הן לא one size fits all. כלומר, אפשר לדבר על התמאה במערכות e-commerce, זה יהיה סוג אחד של התמאה, כנראה סוג אחר לחלוטין של התמאה בסושיאל מדיה או בדברים אחרים. וכן, אנחנו נראה דוגמאות בסיסיות. אז צריך לדבר על ה-API של Cloud Enary. כמויות עצומות של API. יש לנו את ה-URL API, זה מה שראינו עד עכשיו, נכון? ראינו איך אני משנה קצת את ה-URLים, ואני יכול להוסיף W500 או whatever, והכל מעולה והכל סבבה. שזה עונה לנו גם על התמאה פשוטה אחת של Cloud Enary. אם אני רק מחזיק איפשהו collection של השמות של התמונות, ה-image names, אני יכול באמצעות לולה לבנות מהם את ה-URLים, אני לא צריך אפילו צד שרת או משהו יותר מיני מתוחכם, ואני עדיין יכול להתמודד עם זה. יש לנו כמובן full upload API של full CRUD, כלומר לעלות, לבחוק, לשנות שם, כל הדברים האלה. אדמיניסטרציה על תמונות, אם אנחנו רוצים לשמור מידע נוסף על תמונות, למשל מטה דאטה על התמונה, מי צילם את התמונה או כל מיני דברים כאלה, אפשר לנהל את זה כאן. search, כי זה תמיד נחמד, אני רוצה למשל לחפש את כל התמונות שתיאגתי עם טאג שנקרא טיולים. אז זה משהו שהוא מאוד מאוד חזק והוא מאוד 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 נוח, וזה API שלם שמאפשר לכם לבצע שאילתות על התמונות שכבר העליתם בקלאוד Enary. SDKs, אני יכול לדבר באמת שעות על SDKs, כי יש פשוט אין סוף SDKים לכל שפה ופלטפורמה שיכולים לדמיין. מעבר לזה שלא כתבתי כאן, יש לו גם המון אינטגרציות, אם אתם מדברים על וורדפרס או מערכות כאלה ואחרות, שכבר יש להם אינטגרציות מובנות לדברים האלה. הכל כבר קיים, זה רק עניין שבאמת לקחת, לחבר למערכת הנכונה ולרוץ. הבטחה, טוב, אני מניח שמישהו פה חשב לעצמו, אוקיי, הטריידמרק הזה שראינו, הווטרמרק שכתוב עליו, הטריידמרק הוא נחמד, הוא מגניב, אבל בסופו של דבר, מה מונע מיוזר חכם לבוא לתמונה, למחוק כרגע את החלק הזה של הטרנספורמציה, ולהגיד, מגניב, הנה, יש לי את התמונה המקורית, אני סיימתי. זה נכון, אגב, מי שחשב את זה כל הכבוד. והתשובה היא שיש לנו כמה שיטות לנהל את זה. אחד, אתם יכולים להגביל איזה סוג, בוא נתחיל מהתחלה האמת, אפשר להעלות את התמונה כבר אחרי הטרנספורמציות. זה אומר שהלקוח מקבל תמונה שהוא לא יכול להסיט ממנה ולשנות ממנה שום דבר. הוא מקבל את זה מצד שרת, כבר מוכן ואפוי. זו אופציה אחת. אופציה שנייה, אפשר לחתום URL. כלומר, להגיד, ה-URL הזה בנוי מאוסף של טרנספורמציות, אבל אני רוצה לחתום עליו בצורה כזאת, שיוזר מבחוץ לא יוכל לשנות את זה. כמובן, בשביל חתימות כאלה צריך איזשהו צד שרת שלכם, שייצר את החתימה. אבל מהרגע שה-URL מוכן, אי אפשר לשנות את ה-URL, כי מן הסתם הוא חתום. אז באמצעות ההגבלות האלה של סקיורטי, אפשר להיות די בטוחים שמה שהלקוח מקבל, מקבל. דבר נוסף שאפשר לעשות, אפשר להגביל איזה טרנספורמציות אפשר להפעיל על התמונות. זה אומר שאם אתם לא רוצים טרנספורמציות מוזרות כאלה ואחרות שלקוח ימציא, גם את זה אפשר לעשות. כרגיל, עברנו על המון חומר, המון המון דוגמאות, המון המון use cases של מה עובד טוב ומה עובד פחות טוב. שאלות, הערות, מעבר לבקשה לראות דוגמאות שאני אציג עוד רגע. עוד שאלות? פרייסינג מודל. הפרייסינג מודל שלנו הוא לא פשוט, נגיד את זה בכנות, אבל הוא מתחיל ממודל חינם שהוא מספיק, לא ראיתי פרויקט שזה לא מספיק לו, פרויקט מתחיל, כן? הפרי טיר שלנו הוא מאוד נדיב, מבחינת נטוורק, מבחינת סטורג' מאוד מאוד נדיב, אתה יכול להיכנס לאתר ולראות בדיוק על מה אני מדבר, ומעבר לזה יש חבילות בהתאם לגודל, כלומר מחבילות פרי-מייד שמכילות בתוכן כמות טרנספורמציות, כמות סטורג', כמות נטוורק וכל הדברים האלה, ומשם זה רק גדל, כלומר תלוי בגודל של הפרויקט. אז אפשר להיכנס ולראות, כן, בנוגע לשאלה הזאת, so you have a free tier for early stage startups,
אפילו לא כזה early stage, כלומר, הפרי טיר שלנו מספיק גדול כדי להחזיק אתר, אתר קטן בצורה מאוד מאוד נוחה ונעימה, כדי גם לראות אם הכלי מתאים לכם או לא, זה לגמרי לגיטימי. עוד שאלות? כן, קול. רק עוד מילה למודל תמחור, צריך לזכור שיש לנו הרבה חלקים נעים פה, נכון? יש לנו אתר אחד שיכול להיות עם המון המון סטורג' אבל מעט מאוד צפיות. יכול להיות לנו וריאציה אחרת שהלקוח העלה תמונה אחת בלבד, אבל יש לו, הוא פרסם אותה עכשיו ב-CNN ויש לו 2 מיליארד צופים ביום. אז צריך למצוא דרך חכמה לתמחר את הדברים האלה, ולכן התמחור לא straight forward, זה עולה 7 שקל, כי יש פה את כל האילוצים האלה מסביב שצריך לקחת בחשבון, וזה די תלוי פרויקט. Wrapping up. מדיה. היוזרים שלנו משתמשים במדיה בכמויות, והם מתעללים במדיה בכמויות. אתם תקבלו תמונות ווידאוים בגדלים עזויים פשוט. הספק פשוט לא קיים. לא תקבלו ספק שאומר, תתמחו בפורמטים האלה, ולא תקבלו ספק שאומר, אני רוצה את התמונה הכי קטנה שאפשר, ובטח לא יגידו לכם מה זה הכי קטן הזה. בקלות אפשר להכניס פה בעיות בנוגע לפורמטים, כמו שראינו קודם, מישהו מעלה פה וויפי, לא נתמך באיזשהו מקום. צריך לדעת ולהכיר את זה, כן? זה לא קשור לקוד שלכם, עשיתם קוד, קומיט, פוש, הגרסה באוויר, חצי שנה, הכל עובד, יבוא מישהו ממחלקה אחרת, ילחץ על איזה כפתור ויעלה תמונה לנכונה, ואתם תקבלו את הטלפון, כן? ברור לכם, אבל האיש הוא לא אצלכם, האיש הוא זה בתמונה של מישהו אלה. עדיין אתם תקבלו את הטלפון כי מצפים ממכם לדעת. מצפים ממכם לדעת ולהיות הגורואים של המידע הטכני, וזה המצב, וזה כנראה לא הולך להשתנות. כמות ה-USKC היא אינסופית. הייתי יכול לדבר פה, לעבור שקף שקף על כל מה שקלעות את המציאה, וכל הדברים שיש בכלל בעולם המדיה, וכנראה הייתי מעביר שקפים פה עד חצות של שנה הבאה, כי פשוט זה בלתי נדלה. ראינו שדברים קטנים כמו פורמט וקואליטי, גם דברים קטנים יכולים להיות סופר אימפקטפול על הדברים האלה. וכל מה שדיברנו עד עכשיו, דיברנו על תמונות. תמונות זה הדבר הקטן מעולם המדיה. כלומר, אם אנחנו מדברים על זה ש-85% מהטראפיק הוא ויז'ואל, אז אני אגלה לכם שבאזור ה-75%-80% הוא וידאו מתוך הכמות הזאת. אז אנחנו... כל הבעיות שתיארנו, כל הצרות שתיארנו, הן רק מכפילות עצמם כשמדברים לוידאו. אבל כל הפתרון שתיארנו, applicable לוידאו גם כן. אם אנחנו מדברים על resize לוידאו, בדיוק אותו דבר, אתה לוקח את השם של הוידאו, שם לו crop, height, width, והנה במקום לקבל וידאו פנורמי עצום של 500 מגבייט, אפשר לקבל משהו הרבה יותר management. כנ"ל הפורמטים, אני האחרון שמבין בקודקים בוידאו, ועדיין אני יודע שקיימים דברים כמו VP9, VP8, MP4, מה ההבדל בין קונטיינר של קובץ של וידאו לקודק שלו, כל מיני מושגים שאני יודע שהם קיימים כי קראתי עליהם, לא יודע להסביר אותם, עם קלאודינר גם לא צריך. כלומר, יש לנו אפשרות לקבל פורמט אוטומטי לוידאו, מה שהדפדפן שלך תומך, תקבל את הוידאו הזה, מה שהוא לא תומך, תקבל וידאו אחר, הכל בסדר. אבל מה שחשוב בנקודה הזאת זה ש... כל מה שתיארנו פה הוא פי 100 יותר חמור כשמדברים על וידאוים. אז what's next? מעבר לדוגמאות שאנחנו נראה לכם עוד רגע. what's next מבחינתכם, כן? כולכם פה קשורים לפיתוח ווב בצורה כזאת או אחרת. מתחזקים מערכות בעתיד, תחזקתם מערכות בעבר, תתחזקו מערכות, חד משמעית. מה אפשר לקחת מההרצאה הזאת? מעבר לקלאודינרי, קלאודינרי נחמד, זה בסדר, אבל מה... משהו יותר מהותי מה אפשר לקחת. אז קודם כל, למדוד. אז כן, זה אולי ליק של קלאודינרי, אבל גם אם אתם לא הולכים להשתמש דקה בקלאודינרי, אני צריך להיכנס לכאן, לשים את המערכת שאתם עובדים עליה פה, זה איזשהו סייט, ספיד טסטר, מקבלים פה ניתוח מעמיק של כל התמונות שיש לכם, ומה אפשר לעשות כדי לצמצם את הגודל שלהם. אז גם אם אתם לא הולכים להשתמש בקלאודינרי, זה אחלה, הכל בסדר, תעשו לעצמכם את הטובה הזאת של תבינו איפה החורים שלכם במערכות שלכם, ו... שפרו את עצמכם, נטו בשבילכם, וזה אנחנו פה, נכון? ללמוד ולהשתפר. אימפרוב, אין פה משהו אחר להגיד. עד עכשיו אפשר להגיד לא ידענו, מעכשיו אנחנו יודעים, ואנחנו חייבים להתנהג בהתאם, ואנחנו חייבים לשפר
כל מה שאנחנו נוגעים בו, כל הזמן. אז זה החלק הרשמי של המצגת, שכרגע הוא הסתיים, ואנחנו נעבור לחלק הפחות פורמלי, שבו אנחנו נדבר באמת על קצת הדוקומנטציה שלנו, וקצת על הפרויקטים לדוגמה שיש לנו. שאלות עד כאן, משהו מי שרוצה להעיר? שקט. נראה לי אנשים מחכים לדוגמאות, הם רוצים את הלכלוך של הקוד. אין בעיה. אוקיי, אז בואו נתחיל מ-Cloudinary Documentation, כן? זה הפתיחה שלכם לעולם של Cloudinary מבחינת מי נמצא איפה ואיך. כל ה-SDKים שלנו נמצאים פה, כל האינטגרציות שלנו עם ספקים צד שלישי. כלומר, יש דברים ש-Cloudinary לא מציעה out of the box, אבל באמצעות התממשקות לספק, שאנחנו כן עושים בשבילכם, אתם יכולים לקבל את הכלים האלה חינם, למשל, כמו Amazon Recognition או כל הדברים האלה. יש פה המון המון דברים. מה שמעניין אתכם, בעיקר הדוגמאות שראינו, נקרא, נמצא פה למעלה, ב-References, ויש פה המון דברים, שוב, דוקומנטציה שלנו מאוד רחבה, ויש פה את כל הנושא של Image Transformations. כל מה שאפשר לעשות על מניפולציה של אימג', יש פה דוגמה הרבה יותר מורכבת מכל מה שהראיתי לכם, כלומר, באמצעות חיבור של כמה תמונות שיש בקלאודינרי, יצרו את האפקט המגניב הזה. כל הדבר הזה, זו תמונה אחת, שבעצם יצרו באמצעות כל הטרנספורמציה המאוד מורכבת הזאת. סופר מגניב, מאוד קשה לזכור בעל פה איך כל הדבר הזה. יש פה, בגלל שלא צריך לזכור בעל פה, יש לנו המון דוקומנטציה. מה זה כל פרמטר ב-URL, מה הוא אומר, איך משתמשים בו. והעמוד הזה, it goes on, כן? יש פה דוקומנטציה מאוד extensive, לאיך משתמשים בכל דבר, עם דוגמאות של איך זה נראה בתמונה, כולל דוגמאות שאם אתם רואים פה למעלה, כולל הטרנספורמציה המוכנה כבר, כלומר, אתם לא צריכים להכניס את הפרמטרים בעצמכם, אלא יכולים פשוט ללחוץ על התמונה ולקבל את הגודל עצמו, ולשחק עם זה ולראות מה זה עושה והכל. אז זה בנוגע לדוקומנטציה וה-entry level של הדוקומנטציה של ה-URL, שזה חלק אחד מאוד מאוד גדול מ-Cloudinary, של איך עובדים עם תמונה אחרי שהיא כבר קיימת בקלאודינרי. אוקיי, העליתי אותה, עכשיו אני רוצה להוסיף לה רוחב, גובה, כל הדברים האלה. כל זה מתנהל דרך הדוקומנטציה הזאת. אבל, אני מניח שאתכם מעניין גם, אוקיי, עכשיו אני מפתח נאוד, או מפתח פייתון, או PHP, זה לא כזה משנה. ואני רוצה לייצר איזשהו אפלודר שמעלה תמונה לקלאודינרי. נכון, זה ה-use case. אז זה מתחלק לשתיים, החלק של הקליינט והחלק של הסרבר. אני אראה רגע את החלק של הסרבר, כי זה החלק אולי יותר מסובך, אף אחד מהם לא באמת מסובך. אז יש לנו פה, שוב, ב-Integrations, יש לנו SDKs, ויש לנו פה את כל האוסף של ה-SDKים שלנו. אני נכנסתי לנוד, וזה בעצם העמוד שאנחנו רואים פה. נוד, יש לו כמה עמודים, יש לו את ה-Overview שלו, את ה-Image and Video, יש פה הרבה מאוד דברים. קשה, קשה מאוד להציג את הכל בבת אחת בפרזנטציה של אוקיי, קחו שתי דקות and get up and running. בגדול, המערכת היא די plug and play. עושים, יש פה הנחיות לאינסטל בהמשך, NPM install, או תעשו require למה שאתם צריכים, איך מקנפגים, שבגדול הדבר הזה אומר משתנה סביבה או פרמטרים כאלה ואחרים, אותם מקבלים מהחשבון שלכם, אחרי שאתם מייצרים חשבון ב-Cloudinary, אתם מקבלים API key ו-secret, שהם כמובן סיקרט, עדיף שהם לא יזלגו, לא שמים אותם בקליינט. ואחרי שהדבר הזה מקונפג, אפשר להתחיל לבצע פעולות. אז אחרי שיצרתי אינסטנס של Cloudinary, עשיתי לו קונפיגורציה והכל, עכשיו אני יכול להשתמש בפונקציות שיש ל-SDK הזה. אז אצלנו זה נראה ככה, אחרי שעברתי את ה-Cloudinary V2 Uploader Upload, זה מחולק ל-Namespaces, כי יש לנו המון סוגים של API, אז Uploader זה אחד מהם, Search יהיה אחד אחר, Admin יהיה אחד אחר, כלומר, טווח מאוד רחב של API. אז ב-Uploader API אנחנו נבחר לבצע Upload, זה הנתיב של התמונה בשרת שלכם, במכונה המקומית, וזה בגדול ה-callback שאנחנו מצפים להחזיר, עם error ו-result. And that's all there is to it בהקשר של אינטגרציה מיידית, כן? NPM install, תתקינו את מה שאתם רוצים להתקין, את הספרייה הזאת, תקחו את השם משתמש את ה-API key ו-secret מהיוזר שפתחתם,
מפה ואילך זה כבר עניין להתממשק לקליינט, נכון? להתממשק לקובץ שקיבלתם מהקליינט ואיך להעביר אותו הלאה. אם רוצים לתפור את כל הדבר הזה מסביב, ולא בא לכם להתעסק עם כל הדבר הזה, שזה גם אופציה, ותלוי ב-level of security שאתם צריכים והכל, יש לנו גם widget, upload widget שלם כזה, שמאפשר, מביא את כל ה-UI איתו והכל, שהוא מאפשר בעצם להעלות תמונות ל-Cloudinary, קצת look and feel, ויש לכם widget שמאפשר את זה. אבל זה, אם אתם רוצים לשמש מוצר מדף יותר ופחות לייצר בעצמכם את ההטמעה, תלוי גם בסוג המערכת, זה מאוד תלוי. יש לנו ריפו, כל הריפוס שלנו הם פאבליק של ה-SDK לצורך העניין, הכל חופשי בגיטהאב, אפשר להיכנס, לראות, פשפש מה יש שם בפנים, ויש לנו בתוך הריפוס, בכולם, אזור של סמפלס. ובסמפלס הזה יש לנו שתי דוגמאות עיקריות, יש פה הנחיות לאיך להתחיל את זה, ונוודא שתקבלו את הלינק למקומות האלה בסוף ההרצאה. אפשר לבחור למשל את ה-basic example, יש פה כמה קבצים מעניינים, רק קובץ אחד שהוא JavaScript, אז אי אפשר לאבד יותר מדי. ובגדול מה שיש פה זה את כל הסטאפ, מקבלים פה את כל ה-require שיש פה למעלה, ומתחילים לבצע פעולות. Cloudinary, Uploader, Upload, pizza.jpg זה לא שם מומצא, זה מגיע מכאן. pizza.jpg, בעצם באותה תיקייה שאנחנו עושים את האפלואוד יש את הקובץ, מעלים את הקובץ הזה עם הטאג כזה וכזה, זה סתם בחירה של הדוגמה, לא חייב להעביר פה טאג, זה בעצם לתייג תמונה, וזה הקולבק שאנחנו מצפים לקבל, וקונסולוגים על מה בדיוק קורה בתוך כל הדבר הזה, ויש פה המון המון דוגמאות, לפייל אפלואוד בודד, להעלות את זה באמצעות סטרים ולא באמצעות סינגל אפלואוד, syntax של promise במקום callback, ועוד המון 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 דוגמאות. Eager transformation, Eager מבחינתנו אומר לעשות את השינויים לפני שהתמונה נשמרת, אז אתם יכולים לראות שבחלק מהפרמטרים של ה-upload אנחנו מציינים שזה בעצם יהיה Eager, ויש פה את האופציות שלו שזה נמצא כאן, אנחנו בעצם אומרים תמונה, ברגע לפני שאת נשמרת, שימי את עצמך ברוחב 200, height 150, scale, עם פורמט כזה וכזה. יש פה עוד הרבה דוגמאות שלא דיברתי עליהן, אז אני לא רוצה לבלבל, כן, אבל חלק מהדוגמאות שיש לנו זה אם אנחנו רוצים להביא תמונה מ-URL חיצוני, שזה גם אופציה, אנחנו יכולים להגיד, קח את התמונה ההיא שראיתי בפייסבוק, ותביא אותה אליי לאתר, ומאותו רגע היא תוגש דרך CDN שלנו בעצם, ואפשר לבצע עליה טרנספורמציות ואפשר הכל. אז זה הנושא של remote URL. שוב, יש פה המון המון דברים, קצת קשה להתעמק ולחפור בהכל. ויש לנו גם פרויקט יותר מורכב מהבייסיק, שהוא פוטו אלבום, שהוא קצת יותר שלם. לא נעבור עליו עכשיו, כי זה באמת הרבה. אבל אם יש לכם שאלות על האימפלמנטציה ספציפית, או יש, אני מגלה שהרבה רוצים לראות פרויקט מסוג מסוים או משהו כזה, אין לנו בעיה להכין משהו כזה שיהיה גם פאבליק, שיהיה רפרנס, במידה והסמפלים האלה לא מספיקים, לדעתי הם מספיקים אלו מעבר to get started, אבל אם יש משהו ספציפי שאתם לא מוצאים פה, שאתם רוצים לראות, משהו לא עובד לכם, לא מסתדר, אז אחד, תרגישו חופשי לפנות אליי, קיבלתם את הפרטים שלי בתחילת ההרצאה, יש לנו סופורט, צוות סופורט הכי טוב שראיתי, באמת, בכל מקום שעבדתי לא היה צוות סופורט כזה, אפשר לפנות אליהם מכאן למעלה, כל שאלה, כל צרה, כל מה שנדמה לכם שלא עובד, כל מה שאתם בטוחים שלא עובד, הכל, הם מקבלים הכל, הם עונים על הכל, באמת, הצוות סופורט הכי טוב שיצא לעבוד איתו, שזה אמור לחסות את הפערים בין מה שאתם חושבים שלא מסתדר לכם, או כן לא מסתדר לכם, לתמיכה, אפילו אם זו שאלה פשוטה של איך מעבירים טרנספורמציה כזאת או אחרת, תקבלו רפרנס למקום הנכון ברקומנטציה, להסתכל עליו, באמת חבר'ה על הכיף. משהו נוסף שאתם רוצים לעבור עליו, שאתם רוצים להסתכל עליו ברזולוציה? לי שאלה, במסגרת הניסיונות שלי, בסופו של דבר הפתרון שמצאתי זה להשתמש במלטר. אני לא יודעת אם זה הפתרון האופטימלי, כי זה לא מופיע אצלכם, זאת אומרת, מה שהראית. אז חסרונות, חסרונות. אז באמת Cloudinary, כשחושבים על זה, אם אני מתייחס רגע לאימפלמנטציה של צד שרת, אוקיי? כלומר, אני כן רוצה שרת שהוא ינהל לי את התמונות והוא יעלה את התמונות, זה יותר סקיור, ככה אני רוצה לעבוד. אז Cloudinary היא מאוד לא opinionated בנוגע לאיך את מעלה את התמונה לשרת שלך. מלטר זה אופציה אחת,
יש כמה אופציות, כן, איך לקבל את התמונה. עכשיו, זה נכון לשני הצדדים, כן? הצד של הקליינט שמייצר את הטופס ושולח את התמונה, ומלטר בצד של נוט שיודע להוציא את התמונה מהבקשה, ולשמור אותה לוקלית ולאפשר. אז אין לנו העדפה. ה-Node SDK יוצא מנקודות הנחה שהתמונה כבר קיימת, כי מן הסתם הוא לא יכול להניח מאיפה תגיע התמונה, וכל החלק של האפלוד עצמו הוא באמת בצד של, זה implementation detail שלכם. את בוחרת לעבוד עם מלטר, מישהו אחר יבחר לעבוד עם משהו אחר, זה כלי שלכם לבחירות. הבנתי. אוקיי? חברים, עוד שאלות, עברנו על המון חומר, המון דוקומנטציה, פתוח, יש למישהו תהייה בנוגע למשהו, למה זה ככה, למה זה לא ככה, איך עושים ככה, איך לא עושים ככה. מאוד שקטים. שקט? טוב. Patrick, I have a question for you. Yes. Say your market is just one country, like say the UK or something like that. Can you configure that the API calls will just be when people from that country click on the link to get to the page? Okay, so from what I understand, you want to block, let's say people from Israel from accessing the image? Not block, but like that it wouldn't go through your service. Can you give me an example? Yeah, so if someone clicks if someone comes onto the page from, say, the United Kingdom, so they get the CDN, it's at the edge of the network, the image loads real fast, but for someone from another country, it wouldn't use up any credits, for example. But that, is that possible? I'm not entirely sure I understand the use case. So you want users from within the UK to go through a CDN and users from outside the UK to go without a CDN? Yeah. Okay, so I'm gonna answer in Hebrew just to level with the same presentation language. אז השאלה אם אפשר למנוע, לבחור, כלומר אם אנחנו רוצים CDN כזה או אחר ממדינה אחת ו-CDN כזה או אחר ממדינה אחרת, או לבטל CDN ממדינה אחרת. שזו שאלה שבכנות אני לא יודע את התשובה עליה, אני לא עובד בחלק הזה של Cloud Canary. זו כן שאלה שאפשר להעביר לצוות סופורט שלנו, לקבל יותר אינפורמציה. שאלה טובה, שאני לא יודע את התשובה עליה. ניצחת. Thank you. עוד שאלות, תהיות? Competitors of Cloud Canary. זו שאלה טעונה. אז התשובה הכי קלה, אתם. אתם המתחברים של Cloud Canary. כי אתם רוצים לפתח, קודם כל אתם מפתחים, takes one to know one, ואתם רוצים לפתח הכל אין-האוס כי זה מגניב. ואני איתכם, אני מסכים. לא רק זה, אתם רוצים שליטה. Granular control על כל חלק מהתהליך. וזה גם לגיטימי לחלוטין. לא כל סקייל מתאים ישר ללכת לפתרון צד שלישי, נכון? אם אני מעלה כמה תמונות, אולי אני יכול לפתח את זה כרגע בינתיים, ואחרי זה אני רואה. והדוגמאות ממשיכות, כן, אין סוף. ובאפר, המתחרה הכי גדול לכלל נראה, זה צוותי הפיתוח אין-האוס, עם הפתרונות היצירתיים שלהם, והידע העמוק למערכת שלהם, זה המתחרה מספר אחד. לי שאלה. אוטוריזיישן של תמונות ליוזר ספציפי, מה הפתרון שלכם לזה? ליוזר ספציפי, כלומר ברמה של את מביאה לי לינק שרק אני אוכל להיכנס אליו? שהיוזר מסוים יוכל להיכנס לתמונות מסוימות, אם הוא אותנטיקיידד ובראוטים מסוימים שהוא אוטורייזד אליהם. זאת אומרת, עכשיו שאני מעלה תמונות לקלאוד קנרי באפליקציה שלי, ברגע שאני מגיעה ללינק של Cloud Canary, כל אחד יכול בעצם לראות את התמונה הזאת חשופה. אבל אני רוצה נגיד להגביל, זאת אומרת, רק היוזר הספציפי יכול להגיע לתמונה הזאת ולראות אותה. אני יודע שקיים לנו משהו של access control. את תצטרכי לעשות איזושהי עבודה בצד שלך, כלומר זה לא יהיה משהו שזה פלאג, כאילו מעבירה יוזר איי-די וזה עובד, זה כנראה לא יהיה ככה.
יש לנו, אפשר להיכנס לנו עמוד של דוקומנטציה שמסביר את כל הנושא של access control, קצת יותר לעומק. כמו כל עמוד אצלנו, הוא מרחיב בעריקות על הדברים. אז ספציפית למה שאני מנסה לעשות, יש פה כל מיני use cases. עד לרמה של יוזר בודד, צריך לראות איזה אוסף של קונפיגורציות את צריכה להפעיל כדי להגיע לזה. אין לי את התשובה at the top of my head, אבל אני כן יכול להיות די בטוח שצריכי איזושהי חתימה בצד שלך, בעצם לפני שאת מג'נרטת את ה-URL בקליינט, כנראה תצטרכי לעשות איזושהי עבודה עליו כדי שאני אקבל URL שהוא לא תקין, מה זה לא תקין? כלומר, not authenticated, ויוזר אחר שהוא כן authenticated יקבל URL תקין. כי את צודקת, מהרגע שה-URL בקליינט, אין מניעה אמיתית, כלומר, אין לי סשן בקלאודינרי בתור משתמש קצה שלך, אין לי סשן בקלאודינרי שמונע את זה. אז המניעה צריכה כן לעשות בצד שרת, בצד שלך, כן, אולי באמצעות כלים כמו access control, כל מיני דברים כאלה, אבל זה דפנטי לא יכול להיות רק באמצעות קלאודינרי, את חייבת להיות מעורבת בתהליך. כן, כי כרגע נגיד כל תמונה שאני מעלה, אני שומרת אותה בעצם בדאטאבייס שלי. אבל היא בעצם חשופה, ברגע שהיא מופיעה בקליינט, אז אפשר לראות אותה. השאלה אם אפשר לעשות תהליך של אינטדיקציה, שגם בעצם בקלאודינרי, הוא יתזהה איזה יוזר לפי יוזר ID, ואגיד אוקיי, אם זה לא יוזר ID, אז אני לא מראה את התמונה או לא מבין אותו. זה שאלה מעניינת, אבל אם את חושבת על זה של היוזר הקצה, את יודעת, למשתמש קצה שיושב לך באוסטרליה ונכנס לאתר שלך, אין לו משתמש בקלאודינרי, נכון? כלומר, אין לו יוזר, הוא לא יודע אפילו שאת משתמשת בקלאודינרי, ולכן זה לא כזה טריוויאלי להגיד, אוקיי, אני מקבל לינק, ואחרי שכבר יש לי את הלינק, להגיד שהוא אותנטיקטד או לא. כלומר, יש פה איזשהו לבל של תמונה מהרגע שהיא נמצאת חשופה, היא חשופה, כן? כלומר, אין איך לברוח מזה יותר מדי. כן. את כן יכולה למחוק תמונות אחר כך או כל מיני דברים כאלה. כן. גם אפשר להגביל תמונות לזמנים, כלומר להגיד, אני מכין תמונה לטובת מצגת, למשל, ואני מביא לך לינק למצגת, אבל שהלינק הזה תקף ליום. ואחרי שתנסי להיכנס אחרי יום, זה לא יעבוד יותר. זה אומר שאולי עם יוזר שנכנס לאתר, את יכולה לייצר לו סשנים קצרים, נכון? להגיד שהתמונה תהיה זמינה לשעה, ורק אם הוא ירענן, הוא יראה את התמונה שוב, או כל מיני דברים כאלה, אבל שוב, זה יותר שימוש בכלים הקיימים בדרך יצירתית, ולא באמת פרמטר שאומר, תגרום לזה להיות זמין רק ליוזר logged in. כן. זה יכול להיות אחלה פיצ'ר, אבל פטריק. זה יכול להיות אחלה פיצ'ר, כן. אם היה לי דרך לדעת אם היוזר מחובר אצלך, לא יוצא מישהו אחר רגע, זה יכול להיות נחמד. טוב. שאלות נוספות, לפני שאנחנו סוגרים, משהו מעניין מישהו לדעת. Should we just register, or should we, like, say you referred us or something? Feel free to register. Just when you see the coupon code, put Patrick in it. Yeah. I'm just kidding. I'm just kidding. Free registration, account חינם, tier חינם, לא רע בכלל. מישהו שאל, what about videos in Cloudinary? וכן, ציינתי את זה כבר קודם. בגדול, כל מה שראינו רלוונטי לוידאוים. יש לנו פה Video Transformation API עם המון המון דוגמאות. יש עמוד קצת יותר טוב מזה שרציתי להראות. אז כל מיני מניפולציות שאפשר לעשות על וידאוים, אם זה לחתוך את הוידאו ולקבל וידאו קטן יותר. אם זה לשנות, להוציא את האודיו מוידאו, אם זה לעשות טילט לוידאוים או כל מיני דברים כאלה, סקיילים שונים, כל מיני דברים כאלה, פורמט אוטומטי וכו וכו. Let's open this one. Let's pick one without sound. What's then? We have one example, bliss sound. אמור להיות לנו. אוקיי,
Okay. This example here. Okay. אז קודם כל יש פה טרנספורמציה מגניבה, כן? שאנחנו יכולים לראות שזה לא הוידאו המקורי מן הסתם. הוידאו המקורי הוא הבן אדם שעובד על זה, אבל הרקע אנחנו מייצרים אותו דינמית, הרקע הבלרד הזה. אז גם אם הוידאו מאוד צר, היוזר מקבל עליין חוויה של וידאו שלם ווידאו מלא. אז זה דוגמה למשל לטרנספורמציה על וידאו בקלאודינר. ויש כמובן אוסף רחב יותר של דברים שאפשר לעשות. אוטו-פורמטינג זה אחד הדברים היותר חזקים, כי מי באמת יודע איזה פורמט מתאים לאיזה דפדפן? זה לא משהו שאנשים יודעים, אני בטוח לא יודע. וזה מאפשר לעשות בעצם עבודה יעילות הרבה יותר טובה. יש פה דוגמאות יותר מרשימות של בעצם אנחנו מזיזים את הפוקוס של הוידאו תוך כדי שהוידאו זז. בעצם לא מאבדים מפוקוס את האובייקט העיקרי על הוידאו, ועדיין משאירים את הוידאו קטן. אז זה בעצם דינמי, זה קורה פריים בי פריים. ויש פה דוגמאות ממש מורכבות לאיך להשאיר דברים כאלה בפריים. בעצם, אם הוידאו הזה היה סטטי, אז הכלב היה יוצא מהפריים בשלום מסוים. אבל בגלל שאנחנו מעדכנים את המיקום של הוידאו תוך כדי תנועה, אז הכלב תמיד נשאר בפריים והוידאו תמיד נשאר רלוונטי. אז גם אם חותכים את הוידאו, כל דבר בעצם זז ביחד איתו. זה חלק מהדוגמאות, כן, יש פה המון המון דוגמאות וקצת קשה לעבור על הכל. שאלות נוספות? כן. כן. נגיד. מה נפח התעבורה היומי שלכם? זה משהו שאתם חושפים? זה משהו שזה? לפעמים תביא לידיעתי, אנחנו לא חושפים את הדבר הזה. הוא גדול. הוא גדול, אפשר לראות באתר חלק מהלקוחות שלנו. חלק מהלקוחות הפאבליק, יש לנו לקוחות שאנחנו לא יכולים לפרסם כמובן. אז אתה רק יכול לדמיין, אם זה הלקוחות הפאבליק שלנו, אז אתה יכול להניח מה הטראפיק האמיתי. אנחנו כן יכולים להגיד יש לנו כאילו מיליארדי אסטים שמורים, זה בסקלים האלה, כלומר זה לא 100, 200 או 300 מיליון. מיליארדים של תמונות שונות או מיליארדים... טרנספורמציות או שינויים. טרנספורמציות וזה? כך או כך זה יהיה מיליארדים, השאלה כמה מיליארדים. אולי תגיע לטריליון כבר. לא, מטריליון קצת רחוק, אבל... אבל כן, המון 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 אסטים, ושוב, אם אתה תסתכל מי הלקוחות הפאבליק שלנו, אתה תבין כמה הם נפוצים, אתה תראה, בעצם אתה תבין את הנפחים. מעבר לאסטים השמורים, אנחנו מייצרים מיליארדי תמונות כל יום. כי עכשיו שאני עשיתי W500, אם התמונה הזאת לא קיימת אצלנו, אני הולך לאיזושהי מכונה ומג'נרט אותה. אז כל שינוי כזה, גם קטן, אוקיי, 490, 480, כל הדבר הזה קורה on the fly. עם המון המון יוזרים, כל אחד עושה את זה בצורה תכנותית כזאת או אחרת, ואנחנו מייצרים פשוט כמויות עצומות של מדיה. מרשים. עוד שאלות. אוקיי. אז אני אסכם מהצד שלי, אני אעביר בחזרה את הרשות למאיה. ראינו פה המון דברים, אוקיי? דיברנו על הצרות בעולם המדיה. הצרות האלה הן רבות ועמוקות ורחבות, ומפתח מן השורה, אני נמנע מהם. קשה מאוד להכיל את כל האינפורמציה הזאת. צריך איזשהו כלי שבעצם עושה רגע זום אאוט ומאפשר לדבר בשכבת אבסטרקציות רגיונית, כמו תן לי פשוט תמונה שעובדת, ואל תעסיק אותי בכל מה שמסביב. וקלאודינרי זה אחד מהכלים האלה. ראינו אוסף רב של דוגמאות של איך להשתמש בכלי, ראינו קצת דוגמאות של אינטגרציה, ראינו פרויקט לדוגמה. דיברנו קצת על היקפים של מה קלאודינרי עושה, באיזה סקייל, וידאוים, תמונות. ושוב, אני חוזר לכן שהמסר הכי חשוב פה זה קחו את המערכות שאתם עובדים עליהן, תסתכלו על מה קורה שם מבחינת מדיה, ותשפרו איפה שאתם יכולים. שוב, קלאודינרי זה כלי, אבל יש הרבה דברים שאתם יכולים לעשות גם אולי בלי הכלי. חשוב שתהיו מודעים לזה. תהיו מודעים למערכת שאתם עובדים עליה, ולא תשאירו את זה אבל ככה מרקטינג העלה את התמונה. תחיו את המדיה, ותוכלו להגיע לביצועים הרבה הרבה יותר טובים. וזהו, אני רוצה להגיד לכם המון תודה שהקשבתם ושבאתם. ומאיה, the floor is yours. תודה, פטריק. ממש ממש תודה, זה היה מרתק.
כלומר אני רצה ללכת ולעשות ריפקטור לקוד שלי כדי לשפר את העניין של התמונות, ואני חושבת שלא רק אני, אלא כולנו פה למדנו המון המון המון. זהו, המיטאפ הזה הוא מוקלט גם, אז מי שירצה אחר כך לראות עוד פעם ולעיין בזה, אני אעלה את זה בסוף שבוע. ושוב, המון המון תודה מכולנו, ואני מקווה שככה תתמודדו עם העניין הזה של לעלות תמונות ולעבד תמונות, ויש לכם בעצם כלי שהוא באמת באמת מדהים לעשות את זה בצורה יעילה ומעניינת, וגם חינמית לכל מי שרק מתחיל. אז שיהיה ערב מקסים לכולכם, ונתראה במיטאפ הבא, ושוב המון המון תודה, פטרי. ביי ביי. תודה. תודה, פטריק.